נולדתי בקרמנשאה, קזבלנקה, בביירות. אני ברחתי כשהייתי בת 15. לא לקחנו איתנו כלום. יצאנו מוציאת מצרים. השארנו את כל הרכוש. הבית היה כמו וילות כאן. בית חם ומוסיקלי. לאבי היה מפעל לפסטה, הכי גדול בצפון אפריקה. היו לנו 6 בתי כנסת מפוארים. הכל נמחק, הכל. זה נוסטלגיה כואבת. כמיליון יהודים נאלצו לעזוב את בתיהם בארצות ערב ובאיראן. פרויקט והגעתי לבנך מזמין גם אתכם לספר את הסיפור שלכם. יחד נשמר מורשת מרגשת של 2,000 שנה.